קרניבורים יקרים, אנחנו כאן ברובן נתניה, תחרות מטורפת, עורף ההמבורגר של ישראל, הפרס הגדול, חופשה זוגית לברצלונה. טירוף, מה מחכה לנו בחצי גמר? חצי קילו, המבורגר עם כל הפינוקים, אז עכשיו מתחילים. טריק זה להיכנס למצב נעילה ולא רואים בעיניים. שגרת אימונים מאוד ספציפית דווקא לתחרויות מהסוג הזה. מדובר בלאכול כמות קטנה יחסית וכמה שיותר מהירות. לאכול? לאכול ומהר, אין פה יותר מדי מה להסתבך. אחלה דניאל שבעולם וואלה נהנים מכל השיבולים שלך, אחי. בולים את זה, לא אוכלים. לא צריך לטעום, אוכלים. 400 גרם, 400, 500 גרם, כן, משהו קליל יחסית. מתכוונים להגיש מנה של חצי קילו, משהו קליל ככה למתמודדים של קרניבורים. תחזית שלי היא בערך דקה ו-20 לטוב ביותר, לדעתי הם הולכים גם להביא את זה בפחות. קודם כל את הבשר אנחנו תחנו פה. אנחנו מאוד חשוב לנו שהכל מאוד יהיה אותנטי, שהמתמודדים באמת ירגישו אותו, שבאמת יהיה את הייחודיות של הרובן, וכמובן הוא מקבל את כל החבילה עם הקורנביף למעלה, עם הרטבים של הבית, עם הירקות הטריים שלנו, ובאמת ההמבורגר הולך לצאת סופר הצגה. אז עכשיו מתחילים. אני לירן, מלעד, ואני רעב. אני ברבי צ'אצ'י, מיבנה, באנו לטרוף. דן ימיני, באנו לאכול. יוני מירושלים, באתי להשאיר השם. אני תומר, כיפוד הטורף. שי מהרד, ובאתי לנצח את התחרות טורף ההמבורגר. אני יגאל מראש פינה. ראש פינה? ראש פינה? מה? לא נכון. אמת, יגאל השמן. אני רז, זה הזונדר. זה אסי. באתי לנסות פה את מזלי בתחרות. אני רפאל, באנו לאכול פה ליהנות. אני אורל חן, ובאתי לטרוף לכם את המטבח. ציון. ובאתי לטרוף את התחרות הזאת. דובי גל, באתי לטרוף. ויקטור הרעב. גסטר מהקריות, באתי לטרוף. אביעד, יהוד, אוגי פלצת. אני אליל אלברט, באתי ליהנות. אני אלירן, באתי לאכול. רועי רוזנבלום מפתח תקווה. באנו להנהל, לטרוף ולנצח. יאללה, תיאבון. צאו לדרך. יש לכם בירה, מים, מה שתרצו, איזו שיטה שתרצו לאכול, זה שלכם, רק את הקיסר, אתם יכולים להשאיר בצד. שתי ידיים בצידי ההמבורגר, שיהיה בהצלחה לכולם, אני מקווה שאתם רעבים. 3, 2, 1, צאו לדרך!